היא נקודה שיכולה להסתכל על המחשבה, על הרגש ועל הגוף. זוהי בעיקר הנקודה שאיתה אנחנו עובדים בסדנה הזאת. זה המקום שממנו אני יכול להתבונן על המחשבות. הרי אם אני חושב, אם אני יכול לראות את המחשבות שלי, או לראות את הרגשות שלי, סימן שיש לי מקום גבוה שממנו אני צופה על המחשבות, שממנו אני צופה על המחשבות, על הרגשות, שממנו אני יכול גם לצפות על הגוף. זה מה שכתוב, שהחיה מקיפה את הנשמה, החיה מקיפה את הרוח, החיה מקיפה את הנפש. זה הנקודת ביקורת שמשם אני יכול עכשיו לשלוט ולהזיז את כל מה שקורה לי בתוך המערכת.